אוקיי, אחת הבעיות שאנשים נתקלים בהן זה הוספת סורסים לאינסטלטור. סורסים כעיקרון זה נקרא בעברית מקורות. בואו נראה לכם איך עושים את זה. כמובן אמור להיות לכם חיבור ריפי, חיבור מתמיד לאינטרנט על מנת לעשות את זה. נשים האינסטולר. נותנים כמה שניות עד שיהיה חיבור לאינטרנט. נכנסים לסורס. אדיט. שפה. טוב. רצים אוקיי. הוא מתקן בסורסים. טוב את המקורות, אם הם מתקינים ואם לא. טיפ קטן, לא להתקין סורסים שאינכם מכירים אותם. עושים דן. באים לאינסטולר שוב פעם. מחפשים את מה שהוספנו. וזהו. תהנו.